קדר, שנים מאוד מאוד משכנעות של ותק, ועבודה בחריצות ומסירות והציור באופן נדיר ביותר. ואנחנו שקלנו להציג את הסדרה הזאת בגלל שהייתה לנו הרגשה שיש פה איזשהו פן משותף וגיבוש בנרטיב ופוליגונים מסוימים בשפה. מודל שאפשר להראות אותו וכדאי להראות אותו ולקבל עליו ביקורת. מודל קורא. אני מציירת המון שנים, ולהתחלה הייתי מציירת פרצופים מאוד גדולים. ובאיזשהו שלב מהפרצופים עברתי לביסוד. אז את הפרצופים אני עושה לביסוד. בשנתיים-שלוש האחרונים התאהבתי בסיפורי רחוב, במצבים שיש ברחוב. אני רואה אנשים שפתאום מביא ככה, אני מציירת אותם, אני מבקש את האישור. ורוב הציורים האלה זה ציורים שאני לקחתי ברחוב. וכמו שאלה אמרה, לאן הלאה, להמשיך בשביל מלא תמונות שאפשר לצייר של אנשים. לשנות את זה, להמשיך הלאה. שאלה רק יש איזה דימוי של העבודות שלך פה, היה לך דימויים של קבוצות של נגיד תושבים מאורגנים וחיילים? לא. השאלה. אוקיי. שתי פלוטיניות ולא פלוטיס. יש איזה דימוי של עבודות. טוב. רציתי להגיד זה לפי ציון של הבן שלי, שהוא זכה בזה פרס בעידוד מקומית, והצילום הוא מרשים, הייתי מוכרחה לצייר. זה מאוד מזכיר את התקופה הזאת, זה פינוי עזה. אולי ראיתי להגיד את האופה. ונשאר תקצופים. את יכולה להגיד את השם שלו, אל תתביישי. אחד הצלמים הטובים ביותר בארץ. הבן שלך. את יכולה להגיד את השם שלו, זה לא פשוט. קוראים לו נתקדה, הוא סלום, והוא זכה בכמה פרסים בעדות מקומית. והוא קיבל מקום שני, והשנה הייתה, הם עשו איזו מצגת של 20 שנה של מקומית, והוא למה בחרת את הפוזיציה שלו? זה? לא, הצילום הכתום. של הכתום? זה הצילום של צילם, וזה ריגש בתיאור, אנשים בורחים באוטובוס כי מפנים אותם, וזה מאוד עכשווי כאילו. ומעזה ובעכשיו. מה זה עכשווי בעולם? מה? לא מתייחסים לך. לא, זה אנחנו. הרגש שלנו. שמעת עליו? נרקדה. כן. נרקדה, מי לא שמע? היא לא ככה דירות. אני בדרך כלל שעוצר אנשים כדי לצלם, אני רק מסתבך את פרדלה. זה רק מרשים כאן, לצלם. אני מבקשת אחרי פעמים רשות. אני אומר לו, תעמוד רגע, אבל לא רוצה. זה המורה להתעמלות שלי, היא גמרת את השיווק וצילמתי אותו. מסכן, עשתה עליו פסל, הכל. אני אתחיל מהקראיות הזאת, בעצם לעקוב אחרי אנשים בצורה זו אחרת, לבקש אישור או לא לבקש אישור, זה בכלל לא אכפת לי אם תבקשי או לא תבקשי, ואת נותנת איזשהו, איך אומרים, אצל רון אלבן, אני לוחץ על הקליק של המצלמה, ובכמעטו באותו רגע ערכתי את הדימוי ואת המציאות. זה מה שזה רון אלבן. כן? ואת רוצה מאותו רגע שאת ממיתה מציאות, ליצור חזרה את המציאות. כן, יש פה כאילו דיסוננס בעצם הפעולה שלך. אני ממית ביטוי, להפליט שינה. זה תפקידה של המצלמה וכל המסות של רון אלבן כתב עליהם. מבינים? אנחנו ממיתים את אותו רגע של האמת. אז ברגע שהימדת את אותו רגע של האמת, ואז הצעת לנו, צריך לעצמנו, בעצם איזשהו תהליך, בואו נחזיר אותה לחיים בצורה אחרת ושונה. ופה יש לך כמה בחירות שאני קורא, א' הכחול שולט בהרבה מאוד עבודה, אני לא צוחקת. כי כששמתי את כולם יחד, אמרתי, וואו, כמה כחול. אז או שאת פוליטיאנית או משהו אחר. או ש?
לא חשוב. והאפור, אני לא רואה רקע אדום, אני לא רואה רקע צהוב, אני לא רואה רקע שחור, כל לבן אחר, ושיש לו אפור. והאפור הוא נוח כי הוא איכשהו יכול להחזיק כמעט את כל הספקטרום של הצבעים. הוא ניוטרלי, הוא מספיק משעמם נקרא לזה, אוקיי? אפור. מתקשר לי אל המוות של רון דבר, מצד אחד, מצד שני אנחנו חיים בתוך הדימוי עצמו. אם זה בצבע, אם זה בקונטרסטים שאת מייצרת שם, אם זה פירוט הדברים פה, נעליים עד הרמה של... נכון? מי אמר? נכון. אצבעות לא חשוב כמה הן התמונות הנכונות או לא בהקשר של האנטומיה. בקבוק שנייה וככה, אבל שם אני לא יודע, הוא מתעלף, הוא הולך, הוא חוזר, הוא אומר, מי זה האדם הזה? מה הוא רוצה מאיתנו? באותו רגע שהאפור הזה מכסה מלמעלה עד למטה, יוצא איזושהי חסימה מסוחרת. מצד אחד אני מגיע את כל הפרטים כדי שאני אצור איתו סוג של סירה. מצד שני את חוסמת אותי עם האפור וליצור איתו את הסירה, כאילו את מנפיקה. יש פה איזושהי פעולה של קרבה והרחקה כל הזמן בקונספט של המרחב מול הקונספט של האובייקט, במקרה הזה זה אדם. אני לא יודע כמה כל הדברים האלה, כל הזמנים וזה הם רלוונטיים. אני מניח שראש כובע בחלק הזה